היי, זה לא מבטיים! יאללה, בוא נתפוס טרמפים! רגע, תן לי, אני אראה לך איך עושים את זה. בוא תראה איך תופסים טרמפים, מתפזם עליי וזה! ערבים? גם אתם למגדל עוז? מי נוסע לחור הזה? אתם המדריכים החדשים? כן, זה אנחנו! תראה, זאת הקומונרית האדירה שלנו, תהילה! היי, אל תיגע בזה! ברוכים הבאים לסניף מגדל עוז. אחי, אנחנו בסניף! איזה סניף גדול! וואו! ומה אתה חושב על הערכים של בני עקיבא? מעניין. ומה כישוריך כמדריך? זה לא לרוח הסניף ולא כישרון. גבירותיי ורבותיי, קבלו את האחת והיחידה, האחת שכולנו חיכינו לה, תהילה! הנושא של חודש ארגון השנה הוא בסוד היחיד והיחד. בואו נעשה את זה! תהילה! הייתי במכנסיים! תהילה! תהילה, תכניס אותי להדרכה. בחדר צוות עופר, תראה כמה הם נתנו לי. למדריכים יש כוח, כבוד. חצילים! חצילים. בואנה, הדרכים האלה מגניבים. בואו אני אספר לכם סיפור. של רבי נחמן? לא פעם. היו 3 מדריכים קטנים שחיפשו איפה להדריך, ואז הגיעה תהילה, והכניסה אותם למגדל עוז. יום אחד המדריכים שיחקו כדורגל ושברו את הדלת. אז תהילה התעצבנה, כעסה, והעיפה אותם מההדרכה! אל תעצבנו את שמשון. Tú le pegas con la papaya. No digáis nada, no os entendería.